השבוע גיליתי שעם ישראל הוא עם מתוק ועם קדוש. לא, ידעתי את זה גם קודם, אבל השבוע עוד יותר. איך? אתה לפעמים דווקא מההפך אתה מגלה. הרבה פעמים אנשים באים אליי ואומרים לי, הרב, לא נעים לי, תשמע, דיברתי עליך, בדרך כלל בהקשר של ולדר. אמרתי עליך מילים לא יפות, באתי לבקש ממך סליחה. השבוע באו אליי שלושה אנשים בערב אחד, אמרו לי. אז אמרתי בליבי, קודם כל, כל הכבוד, זה לא נעים. לבוא להגיד לבן אדם, דיברתי עליך לא טוב. צדיקים, לא? בטח צדיקים. ובטח יש כאלה שרוצים לבקש ולא נעים להם. אז אני אומר להם, עכשיו דו לכם, אני סולח לכם. לא כועס עליכם. רק מה, עצה טובה, כן? קבלו על עצמכם להסתכל על אנשים בעין טובה. יש, הלכה אומרת, צדק צדק תשפוט, תשפוט את חברך לקו זכות. אז אני סולח, מכילה גמורה ושלמה, שלא יהיה לכם, אף אחד לא יענש חלילה בגללי. להפך, השם מוסיף לכם חיים על חיים וברכה על ברכה. רק עצה, עצה, יש כתוב הלכה, שאדם יגיד בבוקר בתפילה, הרי אני אוהב כל אחד מישראל כנפשי וכמודי. אז אבא עליו שלום היה רגיל לומר, לא צריך לומר את זה, צריך להרגיש את זה, שיהיה לך בלב שאתה אוהב את כולם, שאתה רוצה שיהיה להם טוב, שהקדוש ברוך הוא. אז אנחנו אומרים את זה, אנחנו מוכלים לכולם, ויהי רצון שיהיה לכם חודש מלא שמחה וברכה, לכנוס את כל היהודים.